אני מאוד שמח להיות פה, זה מחזיר אותי קצת לתקופת הלימודים. אני חושב על האירועים האלה שזה גם מרגש, גם מרגיע וגם מערער. וכך היה גם הערב. אני תמיד קצת פוחד לבוא, כי אולי זה ירתיע את הדוברים, אבל לא ראיתי שזה כך השפיע, אבל זה בסדר גמור. לא סיכו לנו מאוד. ואני גם חושב, אני מברך בעצם על הפעילות הזו, כי זה מאוד מעניין, וכך צריך להיות הקשר, אני חושב, בין האקדמיה למשפט. אני כמובן שמעתי דברים לראשונה עכשיו, אני אעיר כמה הערות, אבל היה יותר טוב לחכות עוד שבועיים, או בואו נחזור בעוד שבועיים, אז אני אחשוב על הדברים ולא מתחייב לגבי הדברים שאני אומר, זה לא פסק דין. אז אני אלך לפי הסדר, ונראה לי שכל אחד, מה שהוא אמר אפשר לסכם בשתי מילים, וזה לא, הכוונה לא לעשות אותם פשוט, ונתחיל עם איתך, פרופסור טן, וכאילו השאלה מניין לך, מניין לך הסמכות הזו. ובאמת יש לי תשובה יחסית קלה לזה, זאת השיטה, אני לא המצאתי את הדבר הזה, וכך זה נהוג, שבאמת בוחנים סירות. רק שתבין את העניין, ואפשר לבקר את זה, אני מבין, אבל בתחילת הדיון, זה כתוב בפרוטוקול כך שאני לא מגלה סוד, אז כאשר המדינה התחילה לטעון, ואמרה שבע שנים וכולי, אמרתי, מה אם היו מנים את דרעי לשר המשטרה או לשר המשפטים, האם הייתם גם מגינים על זה? לא, זה לא התפקיד, אז אמרתי, זה לא השאלה, ויש איזה גמגום הלוך ושוב, והשאלה אם יש מקום, כי שבע שנים זה לא משנה באמת איזה שר, ואני חייב לומר לשים את זה בפרופורציה, שאני דווקא ישבתי, מאחר בנשיאה חיות ישבה בתיק הקודם, הוא יכול להיות שר לגליל ונגב, אז ישבתי בבקשה לדיון נוסף, האם צריכים לתת לדיון נוסף בשאלה הזו, ואמרתי, לא, הוא יכול להיות שר, אבל בתיק הזה אני חושב, וזה בעצם המרכז העניין, שר הפנים נראה לי, זה אותו מקום שהוא עבר את העבירות, זה תפקיד עם הרבה סמכויות, רק כדי להבין את זה, לראש עירייה כלפי העיר יש הרבה יותר סמכויות מראש הממשלה וכולי. אבל העניין הוא שזה לגיטימי, ואני חושב שני דברים באמת כתגובה למה שנאמר, שבדוגמות שהבאת, שקודם כל, אם אני שואל את עצמי מדוע הייתי במיעוט, אני חושב בגלל שבסופו של דבר השופטים האחרים, ואני יכול להבין אותם, הושפעו מכך שהדין אומר שבע שנים ועברו 13 שנה, וגם לגבי הדוגמה המתאימה של ראשי עיר, אז אחר כך באמת חקקו חוק, ובחוק הזה דנו בשאלה ויש ועדה, אז אני חושב שאחד מהדרכים איך להתמודד עם זה, שהחוקים יהיו יותר ברורים. לגבי הדובר הבא, לגבי דוקטור סקב, אז לסכם את הדברים שאתה אמרת, אז מי אתה? אז פה רוצים להיכנס יותר פנימה. לגבי, אני חייב לומר, לא מתלהב מהדוגמה שופט כנביא, כי זה נראה לי זה loaded term, אז אני כבר נתנה, אתם יודעים למי, אין לי ערוץ ישיר מהקודש ברוך הוא וכולי, וזה נשמע איזה מראש משהו מאוד מאוד יומרני. מה שאני כן מוכן לומר, ופה אני מצטרף לדברים שאמר, וזה דבר מעניין מאוד, עד כמה השופט מעוניין בעשיית צדק, ועד כמה הוא מעוניין להיות פורמליסט לחוק, וזה ויכוח גדול. היה שופט בבית משפט השלום, אחר כך נשיא בבאר שבע, הנשיא מכלס, והוא תמיד היה אומר, מי שאומר אני רוצה צדק, הוא היה אומר לו, הפעתי בפניו גם כתובע, אתה עושה טעות, אתה מבקש צדק, ואני לא עושה צדק, ואני עושה משפט. וזה שיגע אותי, ואני לא אומר באמת, אם הוא טעה, סגרתי חשבון איתו כאשר הוא פורש והוא ביקש ממני לדבר, אז אמרתי, צר לי להחזיר אותך, לפעמים אתה גם עשית צדק, לא רק משפט. אבל העניין הזה זה שאלה לא פשוטה, ואם אני כן בדבר הזה, אני חושב, זה תלוי באיזה הקשר. למשל, אם שופט דן בשאלה האם יש סמכות עניינית לבית משפט השלום או לבית דין העבודה,
אז שם הוא צריך להיות שוטר צנועה, לא צריך להיות אפילו שופט במובן הקלאסי, ובוודאי לא נביא. הוא צריך לכוון את הצנועה למקום הנכון, ולא צריך לעשות יותר מזה. לעומת זאת, בשיטה של המשפט הפלילי, כאשר מדובר בענישה, ויש שופט שיקול דעת, נניח בעבירה שמעשה מגונה בקטין, עד 7 שנים, אבל אין כללים, זה יכול להיות גם 0, גם 2 וכו', אז אין מנוס, במיוחד עם הסנגור, טוב, הוא יאמר שיש מתחרט וכו', ומה יצא מזה, הוא צריך לדבר כנביא, לא אשתמש בריבה, אבל כפי שאתה משתמש בזה, בכך שהוא צריך להביא את השקפתו. מה בעניין הזה, זה לא פשוט, אבל אם אנחנו פועלים לפי השיטה, שיש ספירות בבית משפט יכולת שחייס ספירות, אז צריכים לעשות את זה. אני מסכים שאחד מהלקחים, שהדברים של פרופסור דותן, שצריכים להיות מאוד זהיר בשימוש, וניגענו, זה מה שהדברים שאמרת, אני חשבתי זה כמעט אבולוציוני, שברגע שיש התיק הראשון ינוסר, אז אתה תגיע לכך ששופטים גם מתערבים בקומפטנס. זה לא טוב, זאת אומרת, זה לא צריך להיות המצב, וצריכים להיות מאוד, מאוד זהיר. נחזור אליך לדקה לשאלה למה אני כתבתי את זה וכו', למה השקעתי ובזבזתי את הזמן וכו', כדי שאתם תבזבזו את הזמן בערב הזה. אני רק מדבר אופן אישי, אני חושב שזה, אני רציתי לעלות על הכתב, מה שאני חשבתי. זה היה חשוב, זה חשוב כדי להביא עמדה. לגבי הקטע של משפט עברי, וזה יכול לעניין אותך, מה שהפריע לי, אני מנסה איזה פסיכואנליזה של עצמי, זה מאוד הפריע לי כי אני בא באופן טבעי שהכללים של משפט עברי, לפחות אצלי, הם דברים שמאוד מופנמים אצלי ומאוד חשובים לי. וזה הפריע לי דווקא בגלל מה שאתה אומרת בראשית הדברים, שההלכה מאוד בתשובה. וגדולי על מה באמת חטאו, והשאלה לא אם משה חטא, אלא או דוד חטא, או קין והבל, שיחה קין אתה, אלא אם עשו תשובה. יש איזו הנחה שהכל בסדר אם אתה עושה תשובה. והנה, עבר זמן וכולי, אולי עשו תשובה, ולכן ניסיתי להבין מה עמדת המשפט העברי, ואז הגעתי להבחנה הזו בדרך הזו, וזה היה חשוב לי כדי להחליט. זה לא שהגבשתי משפט עברי, משהו, ניסיתי להבין מה מפריע לי בתוצאה של, של דחיית העניין, וכך הסברתי את דברים. לגבי הדברים שאת אמר, אז הייתי אומר, וזה בשתי מילים, שניתן היה להרחיב, ובאמת הדוגמאות מאוד מאוד מעניינות, ואני חושב זה גם עולה מהשאלות ששאלו, גם השאלה שאתה שאלת, שהעבדות מאוד מאוד חשובות. זה חשוב מה העבירה, מה הקונטקסט, מה התפקיד, זה מסבך את זה, אבל אני מאוד חושב שזה דבר שצריכים לקחת בחשבון. עובדה שבתיק הזה הוא כן יכול להיות שר, אבל לא הייתי למשל, אם היו מנים אותו לשר המשפטים, היו מסכימים את זה. אגב, היה מוסכם שעל אף שבתקופה מסוימת יהיה שר עבודה, היה מוסכם שהוא לא יישב בוועדת המינויים ומינוי שופטי עבודה, אף שזה הכלל. וצריכים באמת לחשוב מאוד על הדברים האלה, ועל הקונטקסט ועל הרבה דברים אחרים, וזה באמת, זה דבר מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מתבקש. לגבי הדברים שאתה אמרת, דוקטור, פרופסור פילטו, אז הייתי מסכם את זה מה בוא נשווה. והדוגמאות מאוד מאוד מעניינות לארצות הברית ומשפט עברי. כי מה שמעניין, על אף שמה שנאמר שזה לא מקובל, יש הרבה דוגמאות במשפט עברי, וכפי שאת הבאת, ובארצות הברית יש משהו אחר לגמרי. אני זוכר שהיה תקופה שהיו אפילו ראש עיריית של וושינגטון DC, כשהייתי בארצות הברית, שהוא היה בכלא, בתוך הכלא הוא המשיך להיות ראש עירייה. וזה מראה השאלה, האם זה בגלל שארצות הברית זה דמוקרטיה מאוד מאוד חזקה, או האם זה בגלל סיבות אחרות שיכולות להרשות את עצמם, בוא ניתן לבוחר. ובוודאי צריכים לשקול אם הוא נבחר, הדברים שנאמרו, זה מקובל עליי בחלק מהעניין העובדתי. אני חושב שמאוד מאוד חשוב להבין שהבחינה של הדברים, וזה בעצם בכיוון שלך, כי הכל בסופו של דבר, אני שופט מנסה להחליט בעדין, אבל אם אנחנו אצא מתוך העניין הזה, אני חושב שזה הרבה עניין של תרבות, זה הרבה עניין של חברה, זה הרבה עניין של סוציולוגיה, של המשפט, והשיקולים נכנסים לזה. זאת אומרת, האם זה דבר טוב שבית משפט עוסק בדברים האלה? אז במישור מסוים, אז מה שעולה מהדברים של פרסי דותן, אולי לא בגלל שהוא עוסק
בדברים שהוא לא צריך לעשות, וזה יוביל לבעיות, ואכן יש הצדקה בזה. אבל אני רוצה לחשוב, ואני אומר את זה מחוץ לתפקידי כשופט, שהתקווה היא שאם הרבה ראשי נבחרי ציבור יש העמדה לדין, ופה אנחנו מדברים על המקרה מישהו שהורשע, והשאלה מה אתה עושה איתו בהמשך. אם באמת, וכך התקווה, שצעירים בתפקיד רואים מה קרה לאנשים בתפקידים הכי בהירים, הבכירים, התקווה שיזהרו. ובזה אני רוצה לציין את אולי בדבר בסוף, אני זוכר ואני חושב על הדוגמה הזו הרבה, שבשנות ה-90 כאשר קלינטון היה הנשיא של ארצות הברית, אז היה איזה מקרה של מישהו מינה להיות השר המשפטים או היועץ המשפטי, זה תפקיד שם קצת נמצא בצורה אחרת, והיא נתנה אישור או אצלה עבדה עובד זר בלי אישור. ואני חושב, מה היה קורה אצלנו? אז אם מבקשים ממנו, לא, אני לא, אני מגיש בגץ, אני לא מגיש בגץ, וכולי, הכל היה מגיע אצלנו. ומה שקורה שם, שקלינטון נסע תוך 3 ימים, איזה פרס קונפרנס, זה אחרי שתוך יומיים היא אמרה, אני חוזרת בי, אני לא רוצה להיות בתפקיד, אני מקבל את זה וכולי, והדבר לא היה צריך להגיע לבית משפט, ואני מקווה שראשית שלא יהיו מקרים כאלה, וגם אם יהיו מקרים כאלה, מבחינתי עדיף שיפטרו בדרך אחרת. אבל אני מודה לכם על ההערות, ויש לי מה לחשוב עליו. תודה לכם.